שלום לכם השבוע, פרשת פנחס, וכך אומרת התורה בתחילת הפרשה. וידבר השם אל מויש אל אליימו, פנחס בן אלעוזור, בן אהרון הכהן. התורה מייחסת את פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן. למה דווקא מזכירים את הסבא אהרון? אומר רש"י, לפי שהיו השבטים מבזים אותו, הרי ייתם בן פוטי זה, שפיתם אבי אמו עגלים והרג נשיא שבט מישראל. הרי היה לו גם סבא, לא רק אהרון הכהן היה סבא שלו, הוא גם היה מצד אחר היה סבא שהוא היה כומר גדול לעבודה זרה, וכמנהג האנשים אוהבים להזכיר את הצדדים האפילים של האדם. נו, נכד של פוטי, פתאום עגלים לעבודה זרה, לא מי יודע מה. לכן באה התורה ומייחסת אותו לאהרון. יש פה איזשהו משהו בארון, כאילו רוצים להראות את הצדדים היפים שלו, אבל אולי יש בזה משהו קצת יותר עמוק, ואני רוצה לצטט דברים מעניינים שכותבת הגמרא במסכת יומא, בדף כ"ג. וכך מספרת הגמרא, כידוע, כאשר היו מקריבים, הכוהנים, את עבודת הקורבנות, היה, היו עולים למעלה על הקטורת, היו רבים שמה, מאוד מאוד מי יזכה ויעלה ראשון, אז היה להם כזה תחרות, היו עולים על הכבש של המזבח, ושם מי שהיה מגיע ראשון הוא זה שהיה זוכה ולוקח את העבודה של ההקרבה. מספרת הגמרא ככה, מסה בשני כהנים שהיו שניהם שווים ורצים ועולים בכבש. הם רצו את הכבש, את המדרון הזה שעולה על המזבח, רצו. קדם אחד מהם לתוך ארבע אמות של חברו, נטל סכין ותקע לו בליבו. פשוט עמד ותקע סכין בלב של החבר שלו. עמד רב צדוק על מעלות האולם ואמר, אחינו בית ישראל, שמעו, הרי הוא אומר, כי מצא חלל באדמה ויצאו זקניך ושופטיך. אנו על מי להביא עגלה ערופה על העיר או על הזרות. גאו כל העם בבכייה. טוב, הביאו שם נרצח אדם, לא פשוט. מי צריך פה עכשיו לעשות תשובה? בא אבא של התינוק, בא אבא של הכהן הזה, ואמר ככה. דבר מדהים, בא אביב של התינוק, הוא מצוק כשהוא מפרפר, הוא עדיין היה מפרפר, עדיין היה גוסס. אבא שלו אומר ככה, הרי הוא כפרתכם, ועדיין בני מפרפר, ולא נטמעה סכין. אתם שומעים על מה אבא חושב? הבן שלו מפרפר, בין חיים למוות, והוא מדבר שמה שהסכין עדיין לא נטמע, משום שעדיין הסכין, שהוא נעץ בליבו, שהוא היה אמור לעשות בזה את העבודה של הקורבנות, אז הוא אומר, נו, הסכין עוד לא נטמת. כן? ללמדך שקשה עליהם טהרת כלים יותר משפיכות דמים. זאת אומרת שרואים שהדבר הזה, שהם היו שומרים כל כך על הכלים שלא יטמעו, היה יותר קשה משפיכות דמים, והוא אומר להם, נו, זה בסדר, הכלי עדיין לא נטמע לגמרי. באמת, הגמרא אחרי זה בעמוד ב' שואלת, הגמרא מסתפקת, מה היה שם? מה הכוונה, ש... מה התכוון האבא? איביילו, שפיכות דמים הוא דזול, אבל טהרת כלים כדקיימה קיימה. מה היה הסיפור? האם באמת... פשוט שפיכות דמים באותם זמנים לא היה כזה דבר נורא, אבל באמת כדאי קיימא קיימא, זאת אומרת, לא בגלל המעלה הגדולה שהם היו כל כך שומרים על טהרת הכלים, אלא פשוט חיי אדם לא היו יקרים ביניהם, זה צד אחד. או דילמה, שפיכות דמים כדאי קיימא קיימא. באמת, גם להם היה את הרגש הזה של שפיכות דמים, שאוי, קרה אסון, אבל מאוד היו מחמירים על טהרת כלים. זאת אומרת, הגמרא אומרת שיש מעשים שאדם עושה אותם, וצריך לפרש את הכוונה. לא כל מעשה שאדם עושה, מיד כוונה שהוא באמת עושה את זה. אפילו מעשה חיובי, אפילו מעשה פוזיטיבי. הגמרא רוצה להבין מה הייתה האווירה, מה היה פה השורש של הדבר. זה לא כל כך פשוט מיד לייחס, אפילו מעשה. קנאות של פנחס, אנחנו צריכים להבין מאיפה זה בא, מאיזו מידה. ייתכן שקנאותו של פנחס נבע מכך שחיי של אדם לא היו כל כך שווים בעיניו. לכן באה התורה ומייחסת את פנחס לאהרון הכהן. אהרון הכהן היה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. זאת אומרת שפנחס לא הייתה מידתו מידת קנאות סתם, שזה היה הטבע שלו, לרצוח ולהרוג, שחיי אדם לא היו יקרים בעיניו, אלא התורה באה לומר לנו, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, אהרון הכהן, אותה אהרון שהיה אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, פנחס הוא היה הנכד שלו, ולא שהיו בו את המידות של הסבא השני שהיה להבדיל עובד עבודה זרה. זו הכוונה שהתורה רוצה לייחס את פנחס לאלעזר הכהן. תודה רבה, רשימת שלום.